בצד, אבל לאן הן מכוונות? אני רואה פה עוד דבר, אני רואה את השיניים. תסתכלו, הן לא שטוחות, יש להן זיזים, זיזים, זיזים. זה בעל חיים טורף. אבל אני רואה פה עוד דבר. אני רואה פה רכס. הרכס הזה זה נקרא קרסט, רכס. שהרכס הזה מחזיק שרירים מאוד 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 חזקים. ולכן אני חושבת שזה צבוע. היינה? We love it here. The people are nice. Nature, animals. Now the waterfall is an ending trip for the end of the trip. Amazing. And walking and feeling. It's the best of the best of the best, you know. Coming here with this waterfall, with this energy of water, it's unbelievable. Just unbelievable. And the way over is so beautiful, the scenario and the animals and everything. And feeling a little bit like the animals that you take. We took a picture, now we are being taken a picture. It's just something that makes me happy every time I come here.